דביר לרר מבית שמש, יש לנו גם סטארט-אפ. דביר לרר מבית שמש סיטי. שלום. שלום לכולם, אני דביר לרר מחברת קוגנילייז. ואני רוצה לשתף אתכם בדילמה שהייתה לי בהקשר של האירוע הזה, כשאני באתי ורוצה בעצם לבוא ולספר על עצמי במין פיץ' כזה, וכשאני שואל את עצמי שאלה כזאת, אני מספר על עצמי, מה זאת אומרת עצמי? אני יכול לספר בכל אדם, גם אם בכל אדם, יש הרבה עצמים, יש הרבה אנשים מתרוצצים בקרבנו. אני יכול לספר על מצד אחד על איש בית שמש, שהפך להיות איש מדעים הקוגניטיביים. אני יכול לספר על סיפור קצת הפוך, על נער בהרצליה שעשה מאמצים גדולים להיות איש בבוקר. אני יכול לספר עוד סיפור על בתכנת ותיק שהחליט להיכנס לעולם העסקים. המון סיפורים יש, לא לי, אני דוגמה. אני חושב שכל בן אדם יכול לראות שיש לו סיפורים סותרים, סיפורים שאולי לא מתאימים אחד לשני, ובכל זאת אנחנו מרגישים לפעמים שאנחנו מכירים אנשים. איך אנחנו מכירים אנשים? אנחנו מספרים את הסיפור שיכול להסביר הכי הרבה עובדות עליהם. לוקחים את הנקודות של העובדות שאנחנו יודעים עליהם, ומציירים איזשהו קו שיכול להסביר אותם בצורה הטובה ביותר. אני מספר לכם קצת פילוסופיה גבוהה, נכנסתי אתכם לפסיכולוגיה של זהויות, וכל זה באמצע פיץ' של כנס הייטק, שאנשים כבר קצת הרקוצים, וכל כך למה? מכיוון שבאופן מאוד מפתיע, הדבר הגבוה הזה שייך למשהו מאוד מאוד קונקרטי ורווחי. בעיה בענף מאוד מאוד שהרווחיות בו היא פשוטה ונהירה. אני רוצה להכניס אתכם לעולם אחר, לעולם של האי-קומרס, המסחר האלקטרוני. כשאתה יושב באמזון, קונה נגיד איזושהי נעל, אז מיד אחרי שמופיע הנעל שאתה קנית, אתה מקבל על סמך חישובים שעשו על מה שקנית, כל מיני הצעות, אולי תרצה את הנעל הזו, אולי תרצה את הנעל הזו. יש בצורה כזאת, שנמצאת מתחת לקנייה שלך, הדבר הזה נקרא מנוע המלצות. מנועי המלצות הם בעצם אחד המנועי צמיחה הגדולים של האי-קומרס, מדובר אפילו על עשרות אחוזים. הם מרימים את ענף האי-קומרס שמושקע בהם, ממש מסות של ידע וטכנולוגיה בעולם הביג דאטה ובעולם הבינה המלאכותית. אבל יש הרגשה כזו שהמנועים האלה קצת נוקשים, הם קצת רובוטים. אתה לפעמים מתגעגע לזבן הזה שלפני 30 שנה בא אליך ואמר, שלום, מה נשמע? אני יודע מה אתה רוצה, בואי שאלתי לך את זה פה מתחת לדוכן. האיש הזה, את האיש הזה לא צריך לשחזר במנועי המלצות. בשביל לשחזר את האיש הזה, אנחנו צריכים להתקדם לענף יותר מתקדם מהבינה המלאכותית כפי שהיום, לא להתעסק כך בשחזור ה-IQ של האדם, אלא גם בשחזור של ה-EQ. המדעים הקוגניטיביים שמחברים פסיכולוגיה וטכנולוגיה, מביאים אותנו היום לתחום חדש יותר של פסיכוטכנולוגיה. באמצעים האלה אנחנו יכולים להגיע למקומות הרבה יותר ממוקדים ולשחזר את אותה אינטואיציה שאנחנו כל כך רוצים. איך? איך זה קורה? השותפים שלי, דוב קרולוביץ, דוקטור לבינה מלאכותית וארי גינזבורג, שיושבים פה בקהל, הוא מומחה לדאטאבייסים שיווקיים ולהיבטים העסקיים שלהם, בנינו ביחד מערכת שהיא בעצם מערכת המלצות שמבוססת לא על סטטיסטיקות אלא על בדיקה של הסיפור הנכון על כל בן אדם ואדם, מה הסיפור האמיתי שעומד מאחוריו כשהוא קנה משהו, למה הוא קנה את הדברים האלה. את המערכת הזאת ישבנו יחד עם חברת סירס, חברת קומרס מאוד גדולה, ואמרנו בואו נראה מה קורה. הם אמרו תעשו לנו איזה הדגמה שתפילו אותנו מהכיסא. האמת שלא רק הם נפלו מהכיסא, גם אנחנו נפלנו מהכיסא כשראינו את זה. מה שראינו היה שהצלחנו ללבא את הקניות העתידיות של המשתמשים של סירס, פי שלוש מהצפי שלפגו עליהם. זאת אומרת, ידענו לנפה, הכרנו את המשתמשים של סירס כמו שאף אחד לא יכול להכיר אותם, כולל סירס עצמם.
זה התחלה יפה, אבל בעולם מחכים לנו עוד רבבות של חברות e-commerce שהן רק מחפשות כל הזמן יתרון תחרותי, הן רק מחפשות לשפר את היחסים שלהם ולהביא עם הלקוחות ולהביא ללקוחות שלהם את מה שהם רוצים וצריכים. אנחנו רוצים להיות שם בשבילהם, בשביל החברות האלה ובשביל הלקוחות שלהם. אז הפעם הבאה, בכל אופן שאני אבוא לפה לספר על עצמי, לא להתקדם את הפתויות האלה, אני אכניס את רשימת הקניות שלי לקוגנילייז, ויהיה לי קל יותר. תודה.